לא פג. הרופאים הצילו את החיים שלו. הודיעו לנו ממש אחרי שבוע מהלידה שלו, שהוא נפגע בתאים במוח שלו. וזה יכול להתבטא בפגיעה פיזית. ראיתי באילן, הפרויקט הזה מתאים מאוד לילד שלי, שהוא יכול באמת לשנות סביבה, ללמוד משהו חדש, להכיר אנשים חדשים, לצאת מהבית. רציתי ממש שיצא לבית, שיכיר סביבות אחרות. זה מאוד משפיע על הצד הרגשי שלו. אמון שהוא מקבל דרך העמותה, מוסיף לו המון מעבר. זה מפתח חשיבה עצמו, מאוד איך, על הביטחון העצמי, על העצמאות. אתה מתאר לעצמך שהוא יוסע לבד באוטובוס, הוא יורד שם ואז חוזר הביתה גם לבד, וזה מחזק את העצמאות שלו. אשתי נכנסה לריון מהטיפול הראשון, אחרי בערך 40 יום, 50 יום, אמרו לנו, יש לכם 4. עשית הניתוח, אמרו לי שאתה אבא של 5, לא 4. אחרי יום נפטרה ילדה. אחרי כמה זמן, שבוע, נפטר עוד אחד. אחרי חודש, נפטר הרביעי. אחרי שנפטר, אמרו לנו, יש לך בעיה עם הילדה הזאת, זה מה שנשארה. יש לה בעיה במוח, יש לה בעיה בדם, לא יודע מה, וכל מיני. אני אוהבת על זה, וגם היא אוהבת זה. היא אוהבת ללכת ללמוד בשעה, אחרי שעה 5, זה, עד שעה 7, 7:30, היא חוזרת. היא רוצה את זה. אני מרגיש שזה משהו טוב, התקדמות בסדר. אז כמה שיותר מהר, כמה שיותר עוד לפחות, עוד שעה יותר, זה מה שאני אוהב. בשביל לטובת הילדה, לא לטובת היא, לטובת הילדה שתקדם. זה מה שחוץ מזה, אנחנו לא רוצים כלום. אני אופיר כהן, בת 17, אני גרה במעגלים, לומד בכיתה י"א. יש הרבה נכים בעצם בדרום, שעד עכשיו לא היה להם שום הזדמנות ללכת ולעסוק בתחום הזה של פרויקט לנכים. עכשיו כשיש את זה, זה באמת משהו שהוא מדהים, ואם זה היה יותר, אז הרבה ילדים היו יכולים להיחשף לזה. הפרויקט הזה בעצם גורם לי להרגיש שווה בין כולם, כי כל הילדים הרגילים, נמצאים בכל מיני משחקי ספורט, אם זה כדורגל, אם זה כדורסל, ואני פחות יכולה לעשות את הדברים האלה. וברגע שזה כדורסל, שהוא במיוחד לנכים עם כיסאות גלגלים, זה נותן לי את האפשרות לעשות כמו כל ילד אחר. גם מבחינה חברתית, אני מכירה שם אנשים חדשים, גם מהמגזר היהודי וגם מהמגזר הלא יהודי, וזה גורם לי להרגיש כיף. החלום שלי זה בעצם להגיע ממש גבוה בספורט, להיות שחקנית באיזושהי אולימפיאדה, להגיע לתחרויות בכל העולם. זה אחד הדברים, בוא נגיד, העמודי תווך של התפיסה לילדים עם צרכים מיוחדים, ובמיוחד עם ילדים עם נכות פיזית. מה שלא היה קיים כל הדרום בכלל, ובמגזר הבדואי במיוחד, הילדים היו הולכים הביתה אחרי 2.5-3 מבית הספר, ולא היה להם כלום לעשות, לא זמן פנאי, לא פעילות גופנית, ואז היו כל היום יושבים בחדר מול טלוויזיה במצב הכי טוב, והם פסיביים, לא עושים שום דבר. הפרויקט הזה, הפעילות גופנית באחר הצהריים, בא מתוך הנחת יסוד שהשילוב שלהם בחברה בצורה שווה לקבוצות שווים, זה יעזור להם להשתלב בצורה מאוד שוויונית בחברה הישראלית. לראות את הילדים מגיעים לפה עם האושר בעיניים כל פעם שהם מגיעים מחדש, זה תענוג שווה כל דבר. בעקבות הפעילות שאנחנו עושים פה כשנה עם הילדים, יכולים לראות שיש שיפור ביכולות הפיזיות שלהם, הם הרבה יותר חזקים, הרבה יותר דינמיים. ספורט יכול לשפר את הדימוי העצמי, הראייה שלהם אני ספורטאי, אני לא נכה, זה כבר משנה את הביטחון העצמי שלו, כבר משנה את הדימוי שלו, וכבר משנה את היכולת שלו לשווק את עצמו לאחרים. שילוב של הילדים הבדואים, הילדים היהודים, בהחלט תורם להכרה של אחד ואת השני, כמובן תורם לנו לחברה טובה יותר. באמת, תודה רבה על המקום הזה דווקא, שמזמן אפשרות לתלמידים מסוג הזה להציג את המקום הכיפי שלהם, את המקום המיוחד שלהם.
אנחנו רואים את התרומה שהפעילות הזאת תורמת למי שמשתתף בה, לכל מי שמשתתף בה, גם הילדים, גם המבוגרים. אני מקווה שנצליח להשיג את האמצעים כדי להמשיך בפעילות ולהגדיל אותה ולתת אותה לכל מי שצריך, ויש הרבה מי שצריך אותה.